אנחנו עומדים ממש ערב יוטס כיסליב של ראש השונה לחסידוס. כמו שאומרים בראש השונה, לשונה טבע תיקוסייבוס היחסיימו או לנקייבס לשונה טבע תיקוסייביס היחסיימי. אותו דבר אומרים על יוטס כיסליב, לשון הטבע בלימוד החסידוס ובדרכי החסידוס. לא מספיק לימוד החסידוס, אבל צריך להיות דרכי החסידוס גם כן. מעניינים של של היציאה ממאסר, העניין הוא לתת צדקה, בפרט לתושבי ארץ ישראל. צדקת ארץ ישראל. העניין של צדקה זה לטובת העשיר. לטובת הנשיא צדקה. כמו שכתוב לגבי הגזן ביד החוצב, לא מסתכלים על הגזן, על מי שאוחז את הגזן ומכה בגזן, אבל לא מסתכלים על הגזן. אותו דבר נתינת הצדקה, שנותנים לצדקה, לא יכולים להיות למעלה מבן אדם שאתה נותן את הצדקה. אני נותן זכות לעשיר לתת צדקה, שהוא יקיים מצווה של צדקה. לא יכולים להסתכל על הגביר שהוא למעלה ממך, או עושה טובה לך שלא יכולת לעשות בלי העשיר, אבל זה הקדוש ברוך הוא שנתן לו את הכסף. זה לא הוא. זה לא הגזן, זה מישהו שמכה בגזן. ולהפך, העני נותן זכות לעשיר לתת צדקה. ואותו דבר בכל עניין, שיש פרנסה זה הקדוש ברוך הוא. כשיש פרנסה, שיש מה למכור ומה להרוויח זה הקדוש ברוך הוא. זה לא הבעל אכסניה, זה לא הבעל המחסן, זה לא מישהו אחר ומשהו אחר, זה רק הקדוש ברוך הוא. ואם מבטלים לבעל הבית, זה שיתוף. הכל בא מהקדוש ברוך הוא. הוא המפרנס, והוא נותן את הצדקה או את היכולת לעשות פרנסה. בגלל זה הקדוש ברוך הוא שמפרנס כל יהודי. אפילו שהממשלה עושה את הצדקה,
אפילו שהממשלה נותן כסף, זה רק מהקודש ברוך הוא. לא יודעים את התקציבים שהממשלה נותן ליהודי. חושבים שזה מהממשלה? לא, זה מהקודש ברוך הוא. בגלל זה לא יכולים להעריך את הגוי, הממשלה. ואותו דבר שמדברים על צדוק של ארץ ישראל, הרבי אמר זה כמה פעמים, שהממשלה של אמריקה או מאיזה מקום אחר שנותן כסף לארץ ישראל, אין להם שוס הדיבור. ולא צריכים להכניע להגוי. שאפילו שהיהודי וגוי נמצאים על סולם, צריכים להיזהר שגוי לא יהיה למעלה מחו. ככה כתוב בגמרא. וגם חסד לא ממחתוס. הם לא עושים את זה בשביל בשביל טבע סעוני. הם עושים את זה בשביל טבעת עצמם. שהם נותנו. והם יכולים להגיד לי ארץ ישראל מה לעשות. זה לא הולך ככה. ואין מלוכים וסורים ביד השם. כך כתוב. כמו שלא משתחווים לשמש, לא משתחווים לכוכבים מזלות, אותו דבר לא משתחווים לבעל הבית, לא משתחווים לממשלה שנותן כסף. ושידעו שמי שמקבל כסף, הוא עושה טובה למי שנתן את הכסף. בגלל שיהיה לו מצווה מהצדקה שלו, שהוא עושה לעני. וגם עניין של צדוקה שמקרב את סגולו, שנדע מה הכוונה בהצדקה. זה רק המעות של הקדוש ברוך הוא. זה לא המעות שלך. בזכות הצדקה יצא מהגולוס, די הצדקה שמקרב לסגולו. וגם עניין של הפוצץ המיון לזכותו. זה צריך להגיע לכל יהודי ויהודי. כמו שכתוב, הידי הספרים שלך יפקו מי גלוס וברחמים. כמו שבשם תבלה למרום, להיכל המשיח, הוא אמר, מתי אתה תבוא? הוא אמר שיפוץ מהיסח החוצה. אז כמו בעגולה האמיתיס והשלימה, כל יהודי ויהודי יוצא עם הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, ושב הלוואי לקח את שבותך, ואתה תלוקדו אחד אחד. ואם יהודי אחד לא הולך, זה לא גאולה אמיתית והשלימה. כמו שהיה אצל אלה בבל, ממש כזה, לא היה רב שבטים של ישראל שמה. ועוד דברים, שיובל יהיה מדי רייסה. אז אותו דבר, העניין של
הפץ מיינס. וממש בימים האלו, השנים האלו, יכולים לקבל חסידות בכל אתר שרוצים, שיש חסידות. בכל השפות גם כן. אז תלמד תורת החסידות, זה הפנימיוס של התורה, ובגלל שהפץ מיינס הוא בהרחבה יותר מכל השנים הקודמים, הזמן הגיע שאנחנו נלך לקראת משיח צדקנו, שיהיה ורוח ובוס יחד וכפי הוואי דיבר, שנראה את עצמוס מוס בגולוי, בזכות יוטס כיסב, יש השנה לחסידוס, שעומדים לשנה טבע בלימוד החסידוס ודרכי החסידוס. לימוד זה לא מספיק, צריך להיות דרכי החסידוס גם כן, שזה יפעל על בן אדם, לא רק על הראש, אבל גם כל הגוף. ונלך לקבל פני משיח צדקנו תקף מיד מהמשנה, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד.